A ver. El asistente de la cama. Rishon etzayin einam, Rishonayim etzeretem. Kos Yesu esav, shengadona yekra. Ana dona yoshi ana. Ana dona yoshi ana. Ana dona yoshi ana. Ana dona yoshi ana. Ana dona yatsli hana. Ana. בצלחה בכל מעשה ידינו, קרתי איזה ברכה, מאת אדוני עושה גם לאישו. ליהודים הייתה אורה ושמחה, ששון ועיקר ומתים היה דוד, וכל דבר המשכיל באדוני עמו, כן אדוני עמנו. ולא מצא חן בעיני אדוני, ולא מצא חן בעיני אדוני. אלא עד מענני.